אדום, The PC Gamer. רציתי לאחל לכם שנה טובה ומתוקה ומלאת גיימינג לכל צופי הערוץ. רציתי להודות לכם על התמיכה, במהלך השנה וחצי האחרונות מאז שפתחתי את הערוץ. כבר הגענו ל-800 סאבים, שזה מאוד מדהים אותי. תודה לכם. לכבוד 2014, רציתי לחלק לכם משחקים שמאוד נהניתי מהם ורציתי שגם אתם תהנו מהם, רק בצורת הגרלה. אנחנו נתחיל עם המשחק Far Cry 3. איך זה עובד? אתם רושמים בתגובות אם אתם רוצים להשתתף בהגרלה. אני כותב בפתקים את כל היוזרים שרוצים להשתתף בהגרלה. בסרטון הבא נערוך הגרלה, נגריל שם של יוזר, וכמובן מי שינצח ישלח לי אימייל עם הכתובת שלו והמשחק ישלח אליו בדואר. אם המשחק הגיע עם הקופסה המקורית, עם הדיסק, עם הקוד, עם הספר, עם החוברת של הוראות ההסברה, עם הוראות להתקנת המשחק, וכמובן הדיסק. שוב שנה טובה ולהתראות בהגרלה.